של חול המועד סוכות, לשמחה גדולה, באנו כולנו, כל מלא משפחות, לחגוג את חג הסוכות בשכונה העתידית של אפרת, שכונה מקסימה עם נוף מדהים על כל רחבי ארץ ישראל, שיהיה לכם חג שמח! הפעילות פה היום היא חשובה, היא מעבר להצהרה, היא איזושהי קביעת עובדה בשטח, אבל אנחנו לא אומרים נואש. ביום שלישי יתקיים דיון אצל אלוף פיקוד המרכז לאשר לנו להקים חווה חקלאית על איתם, ואנחנו עושים כל שביכולתנו על מנת לוודא שאותה רוח שנושבת בבית המשפט העליון לא תמשיך ולא חלילה תוציא את האדמות האלה מהשטח של אפרת. במאמר מוסגר אני אומר שגם לגבי הדגן אנחנו מנהלים מאבקים לא פשוטים. עברה חצי שנה מאז ששר הביטחון אישר לנו לבנות שם 40 יחידות, אבל מתברר שזה לא סוף פסוק. אנחנו היום בהליכים מול משרד השיכון, שסתם כדי לשפר את אווירת החג שאל אותנו למה רק 40 ולא 140. אז אמרנו זה לא תלוי בנו, כמובן תיתנו 140 בוודאי שנבנה, אבל משרד השיכון לא היה מעוניין לקדם שם את הבנייה מאחר ודובר רק ב-40 יחידות דיור. אז ברוך השם התגברנו על המכשול הזה, אבל עדיין את המכרז לא ראינו, ואנחנו מאוד מאוד מקווים מיד אחרי החג נראה את השיווק של המגרשים בדגן, ואחר כך נוכל גם לעלות פה להיטה עם החווה החקלאית כשלב ביניים עד שיהיה פה בניית קבע. אני חושב שצריכים לתכנן, להתחיל לתכנן, ואני מוכן להתחיל עוד בחול המועד זה. לקראת מחנה קיץ לילדי אפרת כאן בקיץ הבא. אם יהיה לנו רק את הכביש, זה דבר שבקלות נוכל לעשות. אני לוקח את זה, כל ההוצאות, מה שלא יהיה, מצלמה, וידאו, מה שאתם רוצים, מחנה קיץ כאן. אני מתנה את זה עם הכביש, רק עם הכביש. ברגע שיש את הכביש, נוכל בקלות לעשות את זה. ונראה לי שזו תהיה התחלה מצוינת, ואנחנו באמת נזכור שבחג סוכות תשע"ב ממש
מקדישים כמקום קבע גבעת האיתם, ואז תהי שנת עונג וברכה, עין בית, עונג וברכה, בעזרת השם יתברך לשנה החדשה. כל טוב.